וישמע יתרו כהן מדיין פותל משה, כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא השם את ישראל ממצרים. רש"י מיד אומר, מה שמוע השמע הוא בא, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. כל העולם שואל, מה שמוע השמע הוא בא, מלחמת עמלק, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. למה מכירה כתרו שמע? כולם שמעו. מה העניין שרש"י אומר, מה שמוע השמע הוא בא, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק? חזק וברוך. למה רק כבר ישמע יתרו? היא אומר, בשלום של הדרון, משל למה הדבר דומה? הוא אומר, היה אדם אחד, ככה ידל בכפרים, יום אחד הזדמן ובא לעיר הבירה. הוא בא לעיר הבירה, אומרים לו, אתה יודע, יש משהו שנקרא רכבת. מה זה רכבת? רכבת זה... יש איזה משהו כזה בולדוזר גדול, קוראים לזה קרון, קטר, והוא סוחב אחריו שורה של, של קרונות. מה? בלי סוסים, בלי דיו, בלי עגלות, בלי... לא כלום. יש קטר, עושה כמה צפירות, טו-טו-טו, ואז רכבת שלמה הוא סוחב אחריו. מה אתם אומרים? איך הוא נוסע? בכבישים? לא, יש. עושה רכבת מיוחדים. הוא נמצא על הפסים. אני חייב לראות את הפלא הגדול הזה. אני הולך. תראה, ברחוב המרכזי שם יש שם פסי רכבת, לך תראה. הוא הולך. למשש את הפסים. מה זה? מה הולך פה? מה? איך זה נראה? מה זה? הוא עומד שם, ופתאום מגיעה הרכבת, והקטר צופצף לו, פא, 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 והוא שומע צפצופים, אז הוא התחיל לרקוד, רוקד, עושה עם הידיים, וחושב שהרכבת מנגנת לו. אנשים צועקים לו, תזוז, והוא רוקד יותר חזק, כי הקטר מצפצף לי, מנגן לי. אז הוא אומר, וישמע יתרו כהן מדיין. כולם שמעו. שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי אדום. כולם חשבו שמנגנים להם. יתרו הבין, תשמע, יש פה משהו. יש פה משהו, תתעורר. וישמע יתרו, ואז הוא בא. שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק ובא. למה הוא בא? מה היה המיוחד בקריאת ים סוף ומלחמת עמלק? יש הרבה פירושים. פירוש אחד, הרבה אומרים אותו. יתרו בהתחלה אמר, כמו כולם, מה הבעיה? שמעתי קריאת ים סוף. שמעו עמים ירגזון, נו, אפשר לקיים את מה שהשם רוצה גם אם אני פה. של מה אני צריך ללכת למדבר, לעזוב את כל התנאים שיש לי, את הבית, כל הזה, אני חי בבית מסודר, ללכת לאיזה מאהל של בדואים, לא יודע איך הם חיים שם, מאיפה לא לדעת שיש ענני הכבוד, השם יורד להם מן, מאיפה הוא צריך לדעת את זה? מה אני צריך לעזוב את הבית שלי וללכת לשם? אבל כשיתרו ראה, כשיש... אחרי קריעת ים סוף, אז הוא שומע עוד שיש מלחמת עמלק. בא הכלב הגדול הזה, עמלק, ונלחם עם עם ישראל. תראה שאחרי קריעת ים סוף, אם אתה לא מתעורר ולא מעורר את עצמך, תדע לך, אפשר להגיע לקרירות כזאת כמו עמלק, שעמלק יבוא וילחם עם עם ישראל. אז לשבת בבית זה לא... תקום, תעשה מעשה, תדע לך, אם לא תעשה מעשה, הוא יבוא עבוד. בשביל זה הוא בא. אבל יש עוד פירוש. אני לא יודע מי אומר את זה, שכחתי מי אומר את זה. אולי היה חידושי ערים. אבל הוא קיבל עד למפעל הפיס. כל כך נהניתי מהפירוש הזה, תראו מה הוא אומר. מה המיוחד היה בקריעת ים סוף ומלחמת עמלק? בקריעת ים סוף, ידוע מה שהמדרש אומר, שהשר של מצרים טען, עלה לו עובדה עבודה זרה, ועלה לו עובדה עבודה זרה. למי הקדוש ברוך הוא קרע את הים? לאנשים צדיקים? כולם היו כמו אברהם, יצחק ויעקב? לא, השר של מצרים טוען, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם. בשביל מה אתה קורא עליהם את הים? אז יש, אומרים שרש"י כותב, ואשא אתכם על כנפי נשרים. מה המיוחד? שהנשר, כל העופות, אז הם לוקחים את הגוזלים בידיים. ברגליים, מסחבים את הרגל. אבל הנשר, הוא שם את הגוזלים על הכנפיים שלו, עליו. ואז הוא אומר, מוטב שייכנס החץ בי ולא ייכנס בילדים שלי. כי הנשר הוא עף למעלה גבוה מכולם. כולם, כל העופות, אם הם ישימו את הגוזלים שלהם עליהם, אז הנשר יבוא מלמעלה ויטרוף להם אותו. אבל הנשר אין לו ממי לפחד מעליו. יש לו רק מלמטה. אז הוא אומר, יעופו קצת. איך יעופו? שאל אותם. הוא אומר, מוטב ייכנס החץ בי ולא ייכנס בילדים. עכשיו כאן... רש"י מביא את זה על ואשא אתכם על כנפי נשרים.
שמה, בקריאת ים סוף, אז כתוב שהשר של מצרים אמר לקדוש ברוך הוא, עלינו עובדה עבודה זרה ועלינו עובדה עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני לקחתי אתכם על כנפי נשרים, כאילו הקושיות שיהיו עליי, לא עליכם. אתם תעברו את הים. אבל יש קושיות, עלינו ועלינו. שאלות עלינו. הלאה, קדימה, סרו. אבל למי הקדוש ברוך הוא קרא את הים? לאלה שעובדה עבודה זרה, קרא להם את הים. אחר כך, אחרי כל מה שהיה, תראו כשהגיע עמלק, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. עם מי עמלק עשה מלחמה? הרי היה להם ענני הכבוד. אז עם מי הוא בא לעשות מלחמה? עם עננים? הוא בא ללחם עם שבט דן, שהיה איתם פסל ביחה, ועם כל הערב רב, אלה לא קלט אותם הענן. אלה ראו את קריעת ים סוף, 10 ניסים נעשו לאבותינו על הים, ראו שהם הלכו 3 ימים אחרי זה ולא מצאו מים, הגיעו למראה, זורקים עץ מר לתוך המים וימתקו המים, רואים שהקדוש ברוך הוא ממטיר מן, רואים שמשה היכה בסלע ויצאו מים, ראו את כל זה, ועוד דבוקים בעבודה זרה שלהם, עוד לוקחים את הפסל של מיכה, ולהם הקדוש ברוך הוא עשה את הניצחון הזה וגבר ישראל. אתה רואה למי הקדוש ברוך הוא עושה ניסים? לא רק לכאלה צדיקים גדולים, גם לאחד שעובד עבודה זרה, גם לכאלה שרואים ניסים וממשיכים לעבוד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים. יתרו שמע את קריאת ים סוף במלחמת עמלק, אמר, זה ראיה שמי שרוצה להתרומם, לא חשוב מה המצב שלו, הקדוש ברוך הוא לא עושה חשבונות, מה דרגת הרוחניות שלך, למטה, למעלה, 50%, גם אם זה יהיה 0 או שואף ל-0, אם אתה רוצה, תבוא אני מקבל אותך. זה, בשביל זה יתרו שמע ובא. יתרו היה חכם, שמע ובא, אבל תראו מה הוא זכה. מבני בניו היינו יושבים בלשכת הגזית. איתן מושביך, ככה בלעם אמר, איתן מושביך, זה על וירא את הקני, ראה את הבנים של יתרו. אמר, אתה לשעבר היית יועץ איתי בפרלמנט של מצרים, של פרעו. ואיך זה? פתאום, אלה הילדים שלו, הנכדים שלו, זכו וישבו בלשכת הגזית, ביחד עם התנאים, יושבים ושופטים את עם ישראל, והוא בלעם הזה הלך, בלעם בן בעור הרגו בחרב. אתם רואים, תראו, זה כשאדם שומע, לוקח ובא. שומע, לוקח מוסר ובא. לא נשאר בקונחייה שלו, היה יכול להישאר, כומר לעבודה זרה, עם מזכורת ופנסיה, אבל מה יצא ממנו? כמו בלעם, סופו השם ישמור. שמע ובא, הרוויח. לדורות הרוויח. אבל זה שמע, שמע ובא. לפני חודש בערך, אז ראש הישיבה שלי, חכם שלום, ישב שבעה על אחותו. אז הוא בא, אז הלכתי לנחם. באו הרבה רבנים לנחם. בין הרבנים היה הבן של הרב מאיר חדש. הרב מאיר חדש היה משגיח בישיבת חברון, בישיבת אור אלחנן. הוא נפטר לפני כמעט 30 שנה. היה משגיח גדול, 50 שנה היה משגיח. אלפי תלמידים יש לו. הבן שלו, הוא רב חשוב בירושלים, הוא בא לנחם. אז כשהוא בא, אז הראש הישיבה שלי והרב דיברו ביניהם, אז הם דיברו על הרבנים של פעם, דיברו על גדולי הדור. אז הוא סיפר על הרב שך. הוא אמר שפעם הרב שך מסר שיעור בישיבה, ובחור שאל אותו שאלה. הרב שך חשב, והייתה שאלה חזקה, אז הרב שך אמר לו, אתה צודק, סגר את הספר ואין לי תשובה. הרב שך בא לשאול את הרב מבריסק, רב יצחק זאב מבריסק, בא לשאול אותו, אמר לו, הרב, היום הייתה לי שאלה, מה אני עונה לבחור? הוא ענה לו, שלף לו תירוץ, ענה לו. אחרי שהוא הלך, אז הרב מבריסק אמר לאחד מהבית שלו, תראה, היום בלילה תלך לבית של הרב שך, אם תראה את האור דולק, סימן שהוא לא מסכים עם התירוץ שלי, שהתירוץ שלי לא אמיתי, והראיה שהוא לא הלך לישון. אם תראה את הבית חשוך, אז תדע, התירוץ שלי נכון. הוא קיבל את התירוץ, הלך לישון. זה היה הסיפור. אז הראש הישיבה שלי אמר, תראו מה זה גדלות של בן אדם. שאלו אותך שאלה, יש לך תירוץ, לבחור אתה יכול לתרץ. הוא ישתוק, זהו, תרץ לו את הקושייה. לא. אני רוצה לדעת, זה אמיתי או לא אמיתי? אני צריך לדעת, אני צריך להיות אמיתי עם עצמי.
זה אמת או לא? אם זה לא אמת, אני לא אשב בלילה. מה זה קשור שהרב תרץ לי את זה? אני צריך לדעת, אמת או לא אמת. אז הוא אמר, תראו, זה הרע, זה היה הגדלות של הרש"ח, הרב מבריסק. הוא אמר, כמה פעמים, אני לא יודע, חסר לי איזה משפט שהוא אמר, אבל הוא אמר ככה, הוא אמר, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא דופק לבן אדם. הוא אומר, יש אנשים שבאמת, כשהקדוש ברוך הוא דופק להם, ישר מתעוררים. הוא אומר, אבל כמה פעמים באמת הקדוש ברוך הוא דופק לבן אדם? הוא לא מחכה שאתה תבוא, הוא דופק לך, ואנחנו לא שומעים את הדפיקות שלו. ואז הוא פרץ בבכי, כמה דקות, הוא לא יכל להמשיך לדבר. בחר, זה כל כך, הקדוש ברוך הוא דופק, עושה ניסים, עושה נפלאות, אבל צריך לשמוע, וישמע יתרו. זה לא מנגינות של הפסק הכבד, תשמע ותבוא. זה היה הגדול. בוא נראה עוד. כתוב ש... כי יהיה להם דבר. יתרו, ויהי ממחרת, וישר משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. יתרו רואה את זה, אז הוא אומר למשה, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדיך, וכל העם ניצב עליך מבוקר עד הערב? אבל אומר משה לחותנו, יבוא אל העם לדרוש אלוהים. כי יהיה להם דבר, בא אליי. ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. לכאורה, כתוב כי יהיה להם דבר, באו אליי, צריך להגיד, כי יהיה להם דבר, אז הם באו אליי, הם יבואו. למה כתוב כי יהיה להם דבר, בא אליי, בא, זה שאני יחיד. דבר בו"ב בא, אבל דבר בבית, הדבר בא, אנשים באים ומדברים את הדיבורים שלהם, כי יהיה להם דבר, והם באו אליי, ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. כל אחד ואחד. כל אחד ואחד. הפוך. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין שאם בא אחד מבעלי הדין לדיין, אסור לו לשמוע אותו. לא ישמע לו. בגלל אסור לו לשמוע אותך. צריך לשמוע את שניהם. אז אומרים, זה מה שכתוב כאן. כי יהיה להם דבר, ואחד מהם בא אליי, אני לא אשמע אותו. ושפטתי בין איש ובין רעהו, אני אחכה שיבוא עם חבר שלו, אני לבד לא אשמע אותו, הוא יבוא ויספר לי, אז יהיה לי כבר דעה קדומה. כשהשני יבוא, אני כבר כאילו מצדד לו, עכשיו אני מתקיף אותך, רגע, אז למה עשית ככה? אז למה? מי אמר שעשיתי בכלל? אתה צריך לשמוע את שניהם. אני זוכר לפני שנים, מישהו בא לרב יעקב יוסף ושאל אותו שאלה בהלכות בדיני ממונות. אמר לו, אני לא עונה לך, תביא את החבר שלך איתך יחד. מה אתה רוצה שאני אענה לך? אחר כך תלך תגיד כן, הרב ככה אמר. ואולי בגרסה בדיוק הפוכה, ואתה תפרש ככה, ותעשה, מהמילים שלי תעשה ככה, כי יהיה להם דבר, ואחד מהם בא אליי, אני לא עונה, שפטתי בין מישהו בין רעהו, בין שניהם. זה פירוש אחד. פירוש שני אומרים, בשולחן ערוך כתוב בהלכות דיינים, שאם, אם היה פעם איזה... היה כבר תקדים לדין הזה, היה כבר איזה מקרה כזה, ובא עוד פעם לפני הדיין כזה דבר, אסור לדיין לשפוט מדעתו, להגיד, טוב, זה בדיוק מה שהלך פעם שעברה, ישר, לא אני זכאי, לא אני חייב. לא, אסור. אתה צריך לשמוע עוד פעם את כל הטענות, וללכת לשאול חכם, להתייעץ איתו, ואז תגיד את הדין. אבל אל תסמוך, השולחן ערוך אומר, מי שעושה ככה, אז הוא רשע וגס מבו בהוראה. למה? כי יכול להיות שהפרט פה השתנה, הפרט אחד יכול לשנות לפעמים הכל. אז זה מה שכתוב, כי יהיה להם דבר, והדבר הזה הוא כבר פעם בא אליי, כבר היה לי פעם דין כזה. בכל זאת, ושפטתי בין איש ובין רעהו, אני אשפוט מחדש. כי אין דין, אין דין שהוא בדיוק שווה. כל פעם יש לזה את הטענה הזאת, לזה את הטענה הזאת. צריך כל פעם לשפוט מחדש. אומר לו יתרו, תראה, לך יעצך ויהי אלוהים עמך. למה שמה, שמה בקולי יעצך ויהי אלוהים עמך? מה זה, ועד עכשיו מה? אין אלוקים איתו? כתרו התכוון להגיד לו ככה. כתוב שיש ארבע כיתות שאינן מקבלות בני שכינה. חשמל, חנפים, שקרנים, מספרי לשון הרע וליצנים. אלה לא מקבלים בני שכינה. במקום דובר שקרים, כתוב דובר שקרים, לא יקרון לנגד עיניי.
אז יתרו אומר למשה, תראה, כשיש שלושה דיינים ובעלי הדין באים לפניהם, אז זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. טוב, הדיינים שמעים, אחרי שהדיינים שמעים, אומרים לבעלי הדין, טוב, תצאו רגע, אנחנו רוצים להתייעץ בינינו. כתוב, אלוהים ניצב בעדת אל. מתי אלוקים ניצב בעדת אל? מתי? כשבעלי הדין יוצאים החוצה, אז עכשיו אין שקרן. קודם, היה פה מישהו שמשקר. היה ככה יכול להיות, כולם צודקים. יש פה מישהו שמשקר. כשיש מישהו משקר, אז דובר שקרים לא יתכונן נגד עליי. הקדוש ברוך הוא לא יכול להשרות פה את השכינה. אז צריך שאחד מהם יצא החוצה, שהם יצאו, הדיינים יתייעצו, ואז יהיה להם סייעתא דשמיא, אלוהים ניצב בעדתם, ואז הם יקראו להם, ויגידו להם, טוב, זה פלא, זכאי, זה חייב. אבל אומר לו יתרו, כשאתה לבד, אז אתה לא צריך להתייעץ עם אף אחד. אז יוצא שכולם, כל העם ניצב עליך, מבוקר עד ערב. אין שנייה אחת שהם יוצאים החוצה להתייעצות. שאתה מתייעץ. אז מתי השם יהיה איתך? אז לך היה עצמך ויהיה אלוהים עמך. שלא יהיה רגע כזה שאתה דבר שקרים לא יקרה לנגד עיניו. אז אתה יודע מה תעשה? אתה תגיד לה, תבוא, זה שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, ככה תעשה. יראו, אבל איזה דיוק יפה יש. יתרו אומר לו, כל הדבר הגדול יביאו אליך, והדבר הקטון ישפטו הם. באמת, כשמשה אמר להם, כשהוא בחר את השרים, אז כתוב, ושפטו את העם בכל העת. את הדבר הקשה יביאו אל משה. והדבר הקטון ישפטו הם. למה לא כתוב, הדבר הגדול יביאו אל משה, הדבר הקטון ישפטו הם. יתרו אומר למשה, הדבר הגדול יביאו אליך, הדבר הקטון הם. משה אמר, הדבר הקשה יביאו אליי. למה הוא שינה? אומר אלג'ף הקדוש, יתרו היה רגיל בבתי משפעות, בתי משפט של גויים. בתי משפט של גויים, זה הולך ככה. אם זה תביעה עד 1,000 שקל, או עד 5,000 שקל, בית משפט רגיל, ערוני, פה במחוזי, אתה יכול לסיים את זה. אבל אם זה משפט ככה גדול, לא. לך, בית משפט הגבוה, משהו כבר צריך הרכב גדול יותר. זה בבית משפט של גויים. משה אומר לו, אצלנו, אתה יודע, אצלנו זה לא הולך לפי גדול קטן. דין פרוטה כדין 100. יש לפעמים משפט של משפט קטן, שהתביעה קטנה, וזה מסובך יותר מאשר משפט גדול. אז אצלנו, הדבר הקשה יביאו נן משה. לא קשור לגודל. אם זה סכום גדול או סכום קטן. לא, זה לא קשור. לא, זה סיבור. הכל תלוי אם זה קשה או לא. אם זה קשה, צריך למשה. אם לא, יש לנו בסוף עוד דקה. זכור את יום השבת לקדשו. זכור את יום השבת לקדשו. כתוב, הגמרא מביאה רמז ל... שלוש סעודות, ממה שנאמר בפרשת המן, בפרשה הקודמת, שלוש פעמים היום. היום, לא תמצאו בשדה, שבת היום, היום, כן, אכלו היום, כי שבת היום להשם. שלוש פעמים היום, מכאן אנחנו לומדים שלוש סעודות, סעודה ראשונה, שנייה ושלישית. כתוב, סעודה ראשונה משפיעה על יום ראשון ושני. סעודה שנייה, שלישי רביעי. סעודה שלישית, על חמישי-שישי. מה אם הוא אומר זה שבת? שבת? לא, זה סעודה של... זה שלוש סעודות. מכאן, המורה למדה משלוש פעמים היום. כל סעודה משפיעה על היומיים. אומר רבי חויטה, אם תעזבן יום, מה אם יעזבקה? אדם שמזלזל בסעודה אחת, אז עליה נאמר היום, יומיים יעזבקה, אחר כך יומיים אתה מרגיש מתוסבך בעבודה. לא הולך. מה קרה? זלזלת באיזה סעודה של שבת. צריך... אפילו שאתה אוכל את הרעל. צריך לאכול, לכבד את השבת. לא רק לאכול טוב, גם להגיד דברי תורה, גם לשורר, לשיר לפני כבוד השבת. ואז המלאכים נהנים, הנשמה היתרה נהנית. עולה לשמיים, אומרים, תראו, איך פלוני כיבד את השבת. אמרתי לכם כמה פעמים כתוב, על כן ברך השם את יום השבת, ויקדשם. לא כתוב על כן קידש השם את יום השבת. על כן ברך השם את יום השבת, ויקדשם. הקדוש ברוך הוא נתן ברכה ליום השבת. חוץ ממשהו קדוש, יש לו ברכה. שמי שמכבד את יום השבת, אז הוא שואב ברכה. הזוהר אומר, כל השישה ימים מתברכים בגלל יום השבת. כמה שתכבד את השבת, תתברך. זה אדם צריך להיזהר, לכבד את השבת ונזכה בעזרת השם. אם אנחנו משמרים שבת כהלכתה, נזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. ונענה ונקשה ונענה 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 ונענ
תודה רבה לכם תורה מזוות שנאמר, חפץ למען צדקו, ידיד, תורה.